מושג של חפץ, מושג של נייר, איזה החלטות אני מחליט ולמה ביחס לנירות של החפץ הזה. יכול להתעורר דיון אפרופו הגודל שהחפץ הזה מבקש ומה מכתיב אותו, עם החפץ עצמו, הדימוי, החלל. אני מבקש מהסטודנט להבין שהוא אחד בתוך שרשרת, והשרשרת הזאת היא לא שרשרת שיש לה נקודת התחלה ונקודת סוף, אלא היא גם מסתעפת. דברים נעשים במקביל. הראייה לא יכולה להיות רק קדימה או רק אחורה, היא גם צריכה להיות לצדדים. הראייה הזאת צריכה להפיל כל מיני טאבואים שקיימים בהגדרה של צילום אמנותי. היא צריכה להיות יותר בינתחומית, אבל בינתחומית לא רק כלהסתכל על הצילום כתחום ולהסתכל על תחומים אחרים שיכולים להיות וידאו, ציור או כל דבר אחר, אלא בינתחומית גם בתוך התחום. זאת אומרת, בתוך התחום יש חלוקות של עשייה, של דוקטרינות שונות, מצילום אופנה, צילום ארכיטקטורה, פורטרטים, צילום עיתונאי, ואני חושב שכל הדברים האלה הם דברים שהסטודנט צריך להיות חשוף אליהם. וכל אחד ימצא בתוך הנישות האלה את הדברים ש... שיכול יותר להזדהות עם עשייה שלי. כשאתה, איך, אם אנחנו רוצים לבחון איך ההוראה שלי משפיעה על התלמידים, אנחנו קודם כל צריכים להבין ש... אני בסופו של דבר מאמין שכל מרצה באיזשהו מקום מלמד את עצמו. זאת אומרת, נותן את עצמו לתלמידים כחומר לימודי. גם אם אתה לא מדבר על העבודות שלך, האופן שבו אתה מעביר את החומרים שהם לא שלך, הם תלויים בראייה שלך את העבודה, בתובנות שלך ביחס לעבודה, ואיך שלא נסובב את זה, ואיך שנרצה להיות משהו יותר פלורליסטים, בסופו של דבר, מה שאתה משקף זה את העמדה שלך ביחס למטריה שאותה אתה מלמד. מכאן שכשאתה עושה ליוק, נגיד, של מרצים שמלמדים, ברור לך שהם מלמדים את עצמם. אז ההשפעה שלי היא כמו של כל מורה אחר, במובן הזה שאתה נותן את התובנות שלך, ולתקופה מסוימת אותו סטודנט מסתובב עם תובנות שלו מהתובנות שלך, וכל אחד משרשר אותם בצורה אחרת. להצביע על זה מבחינת תכנים זה כמעט בלתי אפשרי, כי אז הייתי צריך להרחיב מעבר למה שהעירייה מאפשרת. ההשפעה של הסטודנטים על העבודה שלי היא מטבע היותם שם, קודם כל. זאת אומרת, ברגע שאתה ניצב מול סטודנטים, אתה נדרש להגדרות, כמו שאני עכשיו מגדיר בפני מצלמה, אז יש 20 מצלמות שמסתכלות עליי ושומעות אותי, וזה מחייב אפילו יותר מאשר המצלמה הזאת, ואתה צריך לשקול ולנסח את מה שאתה אומר. בעצם הניסוח הזה והבדיקה מחדש של החומרים היא כבר עושה משהו שמשפיע על העשייה שלך ועל התובנות שלך. ואתה נמצא יום יום בהגדרה מחדש של הדברים האלה. זה
הרובד המיידי. אחר כך יש לך את הפריבילגיה הזאת להיחשף כל הזמן לעבודות שהן עבודות חדשות שמיוצרות לפי הזמנה. אתה מזמין עבודות, אתה נותן תרגיל ואתה מזמין עבודות, ואז אתה מתחיל להסתכל על העבודות שלהם וברגע שאתה נדרש לנתח אותם כמעט במצב של אינסטנקט, כי תלו את זה על הקיר וחמש דקות אחר כך אתה מדבר עליהם, קודם כל זה דורש מאמץ אינטלקטואלי שלפעמים קשה לעמוד בו, אבל מאמצים אינטלקטואליים הם פריבילגיה לא קטנה. חוץ מזה, הדיאלוג איתם, אפרופו העבודות שלהם, מצביעות על נקודות שלפעמים לא היו בלקסיקון שלך. אתה פוגש עבודה שהניתוח של הסטודנט את העבודה של עצמו בא ממקום שהוא לא מוכר לך. ופה באמת אתה נהנה מאיזה ספקטרום של צפייה בעבודות ואינטנסיביות של צפייה בעבודות, שאתה מרגיש שאתה כל הזמן מהלך בתוך גלריות. אני חושב שזאת מתנה שמי שזוכה לה צריך לנצל אותה עד תום. אני יכול ללכת ללמד. כן, טוב.